מה קורה, מן? נתחיל מעכשיו את כל עוד לפני זה היה משעמם. מה קורה, יון? סבבה. התקנתי את הסנסיבו הזה בדירה, עכשיו, ממש לפני שבאתי. אחלה של דבר, התחלתי להשתמש בו עכשיו בקיץ. כן. בחורף הוא פחות יעיל לדעתי, לפחות בשבילי, בגלל העניין שאני לא משתמש במזגן בחורף. כן. אבל אני אוהב את זה נגיד אני אומר לו ב4:30 בערב, תכבה את עצמך. זהו, אז עכשיו אני צריך ללמוד איך עושים את זה. מה שמפתיע זה שהמזגן שלנו כבר עובד כמה שעות על 21. עכשיו התקנתי ואני רואה שהחדר על 24.5 מעלות, 90% לחות. כאילו, זה קצת מפתיע שהמזגן כל הזמן דולק, והבית עדיין לא קר, אתה מבין? אמרתם, ניקיתם אותו כבר? לא, עדיין לא ניקינו אותו. זה, כן, אחי, זה עולה. במדרג היה רשום שלניקוי של מזגן מרכזי, זה בין 800 ל-2,000 שקל. שאלה מה הם עושים שם? כי זה נראה לי קל משהו שאנחנו יכולים לעשות. אני חיפשתי, זה היה רשום כאילו שעדיף לעשות את זה לבד, כי צריך כל מיני כימיקלים וזה וכאלה, זה נשמע לי כמו לפתוח, לנקות את הפילטרים, לנקות את האלה, וסיימנו עניין. אוקיי. אני אמרתי, מה שעברתי שאני אנסה לנקות את זה בעצמי, עדיין לא ניגשתי לזה, כי אני גם מחכה לי איזה רגע, שאולי אני יכול לכבות אותו, ואז אני אעשה את זה, אבל תמיד במהלך היום חם פצצות. אבל למה שלא תבוא לבעל הדירה שלך ותגיד לו, שמע, המזגן לא עובד, צריך לנקות אותו נראה לי, תנקה אותו. כי כשנכנסנו, כבר נאמר לבעל הדירה שהמזגן בסדר. אבל זה היה מלהרגיש את זה קצת, זה לא, תעשה טובה. אבל אתה יכול לבוא ולהגיד לו, שמע, זה לא בסדר. בסדר, אז הרגישו שיוצא קור, אבל זה לא מקר את הבית, מה? כן, אני אנסה, נדסקס לזה עם הגברת, נראה. זהו, חוץ מזה, אתה יודע, מי שלא יודע, אני נפגשנו לפני יומיים, הקלטנו 2 פרקים. 2 פרקים מדהימים. אז אין הרבה מה לחדש מאז. אין לנו הרבה מה לחדש, אבל הם לא שמעו אותנו... כן, נכון. שבועיים. לי יש פייבר בבית סוף סוף. נכון. שזה נחמד. סוף סוף אני יכול לזה, אני מרגיש שאני צריך למצוא דרך לנצל את זה. טוב, שיר עובד מהבית, היא... כן, אבל אני חושב על עצמי עכשיו. נכון. כאילו בא לי לעשות עם זה משהו. נגיד בתקופה, היה פעם, אני הייתי עושה את הקטעים הרי. אז היה את התקופה שהייתי מוריד, וזה היה משמעותי עכשיו בשבילי, להוריד את הקטעים ולערוך אותם. נכון. וחוץ מזה אין לי עוד... כן, אני כל הזמן, כרגע פחות, כי אין לי הרבה עבודה, אבל אני... לא, השבוע היה לי קצת דברים עם איזה חברה. כן, לא יודע, היה לי שבוע די... אני עכשיו עובר קצת תקופה, קצת חסרת עבודה, חסרת בשר. טוב, אולי זה מה שאפשר לספר עכשיו לפני הפרק. קצת ירידה בתעסוקה. אני עכשיו מחפש עבודה. כן. בעיקר מחפש עבודה. חבר'ה, אם אתם מכירים חברה שצריכה עורך או מפיק, אני עושה את שתיהם. כל מה שקשור לוידאו. כן, כל מה שקשור לוידאו, תכלס. אז כן, זה כרגע הכיוון. אז כן, אתם יודעים מה יון יודע מה לעשות, ולגמרי. ואני גם, בואו, אני חושב כאילו כמה שאלו אותנו מה הולך עם העסק שלנו. אז נראה לי אולי כדאי שנעדכן אותם, שכאילו אנחנו לא בטוחים שנעשה משהו ביחד, כאילו. נכון. וואי, מה שחשבנו לעשות עסק מסוים, עבור הרבה שינויים, הרבה שיחות, הרבה פגישות. הרבה מחשבות, הרבה דיונים, הרבה ריבים, כן, היו הרבה דברים. ואנחנו לא יודע אם זה, כאילו, הסיכוי שזה יצליח, לא שווה את הסיכוי שזה יפגע בחברות שלנו. כן, לא, גם, בוא, אני ואתה הגענו למסקנה מאוד חשובה, כי בעיקר מה היה הבעיה פה? הגענו לאיזה נקודת משבר של, אנחנו משקיעים בהרבה זמן ואין כסף. איך אנחנו יכולים להכניס כסף מכל מה שיצרנו פה, מכל הדבר הזה? מהפודקאסט, כן, כי בסופו של דבר, שמעו, בואו נדע באמת, אנחנו עושים על זה מלא זמן, היינו יכולים להשקיע את הזמן הזה בדברים אחרים. כן. אנחנו מאוד נהנים מזה מצד אחד, ואנחנו רוצים להשקיע, אבל מצד שני, בשביל זה אנחנו צריכים גם תמורה כלשהי. כן, בסופו נכון. של דבר אנחנו, יש לנו בנות זוג, כן, דרישות כבר הולכות ועולות מהדבר הזה, כן? אני חושב שאנחנו כבר לא בתקופה שעכשיו, שבועיים אפשר לא לעלות משהו. נכון. או, אתה יודע, אי אפשר, אנחנו כבר יש לנו מחויבות, וכל פעם, אתה יודע, גם הדרישות איזה אורחים נביא, ואיזה תוכן נביא, וכמה, הולך ועולה, אין מה לעשות. לגמרי. אז אני והגענו גם למסקנה שניסינו להבין כל מיני כיוונים. האם נפתח עסק ליצירת תוכן, האם, אתה יודע, עכשיו
נפיק פודקאסטים לאנשים, כאילו, כל מיני כיוונים. האם בכלל נעשה דברים אחרים, יאיר וכל מיני רעיונות, לא זוכר עכשיו את השמות של הדברים, אבל נראה לי המסקנה שהבנו זה שמה שמיוחד בנו זה אנחנו. נכון. אני ויאיר, אז אולי שווה להשקיע שהמותג יהיה לא הפקת התוכן, לא הפקת פודקאסטים, אלא המותג זה אני ויאיר. נכון. אז זה אומר שזה מתחבר עם הפודקאסט, זה מתחבר עם הרוח, זה מתחבר עם עכשיו נצליחים תכנים שונים, ואולי משם נוכל להתחיל להתפתח לכל מיני דברים, אבל בסופו של דבר, גם לפי מה שאתם אומרים לנו, מה שאתם נהנים זה הדינמיקה שלי ושל יאיר. נכון. ואיך שאנחנו מערכים אנשים, הנושאים שאנחנו מביאים, לא... כן, כאילו, כן. כן, זה אנחנו, מסתכלים עלינו, ואתם, לפחות זה שוב פעם, הפידבק מהאנשים שכן שולחים לנו הודעות. אתם נהנים לשמוע אותנו, אז זה מה שאנחנו עושים להבין, כי בסופו של דבר, כאילו, התוכן טוב. כן. התוכן טוב, התוכן מעניין, הוא לא מגיע למספיק עיניים. נכון. זה השאלה, זה החידה שאנחנו לא מצליחים לפתור, וזה הכי דוגרי בעולם. נכון. להגיד לכם שאנחנו נהנים מזה, אנחנו מאוד נהנים מזה. להגיד לכם שההנאה הזאת מספיקה בשביל שנוכל בהמשך הדרך שלנו בחיים להתמיד בזה ולהצליח, לא בטוח. כן. כי בסופו של דבר אנחנו צריכים להביא מה שנקרא לחם הביתה. נכון. גם חבר'ה, אנחנו כרגע בתקופה לא קלה, כן? הזמן שאנחנו משקיעים פה זה זמן שאנחנו לא משקיעים דברים אחרים. או סתם נחים בבית. נכון, אז בסופו של דבר המחשבה זה שאנחנו כן רוצים להשקיע, וההפך, אנחנו רוצים, החלום שלנו שזה יהיה העבודה שלנו. שנהיה פה כל היום, נוציא כל יום פרק חדש עם אורחים ודברים, ונעשה דברים שוגעים, ונחזיר את אוכלים דוגרי, ונעשה דברים חדשים שיש לנו בראש, ויש לנו הרבה דברים בראש, אבל בסופו של דבר בשביל זה צריכים להבין מה, בסופו של דבר לא הצלחנו להבין מה המודל הכלכלי של הפודקאסט. כן. כי המודל הקלאסי זה צריכים מלא האזנות, וזה צריך להיות בעשרות אלפי האזנות כדי שמישהו יוצא את זה, ואנחנו נמצאים באלפים, כאילו לכל פרק עכשיו יש בין, שזה מספר מרשים, כן? זה בין 1,000 ל-2,000 האזנות, כן. של הפרק המלא. שזה מספר מאוד יפה, אבל בסופו של דבר, מישהו שלא מכיר את דוגרי, והוא לא מאזין קבוע שלנו, והוא רק רואה אותנו בתור פודקאסט, הוא יגיד, אוקיי, כמה האזנות יש? ככה, טוב, לא מתאים. כן, אתה יודע, גם אני רואה כל הזמן, אמרתי ליאיר, אני רואה כל הזמן כל מיני יוצרי תוכן די חדשים, שעושים דברים, אתה יודע, חודשיים, 3, 4, 5. שעושים פרסומות לנינג'ה, רייזאפ ופנדה ולא יודע מה. אנחנו נשמח מאוד לעשות משהו כזה, לפחות שיסגור את הפינה, לא עכשיו אני רוצים להיות, שהדבר הזה יסגור לנו את כל הפינות של החודש, אבל לפחות את הפינה הזאת של הפודקאסט. כן. התחלה כלשהי. אז אם יש לכם רעיון איך לעשות את זה, כאילו בוא נודה באמת, פטריון, מי שלא יודע זה כזה גוף כזה שאתה יכול לתרום, כאילו לשלם כל חודש לתוכן אלינו נגיד לדוגמה, אתם הצופים, אנחנו ריאליים, זה לא יקרה. כן. אתם רגילים לקבל את התוכן הזה בחינם, אין שום סיבה שפתאום תרצו אותו בתשלום. כן. גם השוק הישראלי זה שוק שלא, כאילו יש יוצרי תוכן פי 100 יותר גדולים מאיתנו בארץ, שניסו את זה ולא הצליחו. אז אין סיבה שזה יצליח אצלנו. בסופו של דבר צריכים, תעזרו לנו לחשוב. או אם מישהו מכם עובד, שנייה, נראה לי קצת חזק מדי, או אם מישהו מכם עובד באיזה חברה או עסק, או יש לו עסק, שרוצה להתפרסם בפודקאסט, ורוצה להיות הספונסר הראשון של הפודקאסט, אנחנו פתוחים להצעות. תודה רבה לכל ההצעות, אנחנו כבר לא פתוחים לשיתוף פעולה, ולא קבלו דברים חינם תמורה, תפרסמו אותו. כן, לא מעניין אותנו. לא מעניין בירה בחינם. לא מעניין בדיוק. אז כן. כי אנחנו כבר לא במקום הזה. אז מקווים שאתם מבינים, זה היה באמת עדכון שפתאום חשבתי עליו, הוא היה ממש מהלב. ותעזרו לנו לחשוב. בסופו של דבר, מי שנמצא פה בלפני הפרק, מכיר אותנו טוב. נכון. אוהב אותנו, אני מקווה. ותעזרו לנו לחשוב איך אנחנו גדלים, כי אנחנו מאוד רוצים את זה. רוצים לעשות מלא תוכן. אבל בוא נגיד ככה, אם נהיה באותו מקום עוד שנה, לא יהיה פודקאסט. נכון, נכון. הכי דוגרי בעולם. כי זה מאוד כיף, אנחנו מאוד נהנים מזה, מאוד. כן. הפרקים שהירחנו עכשיו אנשים, זה היה מדהים. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לחשוב גם על עלינו ועל העתיד שלנו. נכון, כי את הזמן שאנחנו משקיעים פה, אפשר להשקיע בדברים אחרים. יש לנו מלא רעיונות בראש, כל אחד ביחד ולחוד, כאילו. אתה יודע, זה קראנו ככה גם אני בטוח שאתם כבר יודעים, כשהתחלנו בהתחלה, רצינו לעשות את העניינים הבירות הישראליות. בואו נתחיל לשתות כל פרק בירת ישראלית חדשה, כדי שזה, ואז כאילו אולי יוצרי בירות, גם יחידים וגם חברות, יוכלו לראות אותנו, ונתחיל אולי קצת לשווק ולקבל ספונסרים. בסוף זה לא קרה, אז אמרנו, יודעים מה, לא רוצים,
fuck it, אנחנו נשתה בירות מכל העולם. ולא נעשה, לא נייחד את ישראל, כי ישראל לא יחדה אותנו. נכון. ואנחנו מתחילים להגיע לנקודה שגם עם הפודקאסט זה ככה, אנחנו נוסעים, וזה כיף והכל. קבלים לכם פידבק מדהים, שוב פעם, אין פה, העניין הוא שאין מספיק עיניים, כדי לבוא, כאילו. כן. אז אנחנו מנסים להבין האם אנחנו עושים משהו לא נכון, או שבכלל הפודקאסט הזה הוא יישאר בגדלים האלה, למרות שהוא גדל לאט, אבל מאוד לאט. כן. כאילו אנחנו, ולראות מה הלאה. כן, אבל תחשוב, אם מתישהו באמת נגיע למסקנה, אמרנו, לא יודע, עוד שנה או מתישהו, שנגיד, אם עד אז אין לנו ספונסר, אין לנו כסף שנכנס קבוע בצורה כלשהי, נפסיק אותו, אבל תמיד, אתה יודע, אפשר כזה, וואי אחי, בא לך, השבוע הבא נקליט פרק. כן, אבל שוב פעם, אבל זה יהיה פעם בחודש, חודשיים, 3, ולא פעם בשבוע. בדיוק, זה כבר לא יהיה מה שאתם מכירים, זה לא יהיה תוכן שאתם עוקבים אחריו, אז זה יבוא נטו, רק לי וליאיר, מתי שבא לנו. נכון. אז חברים, מה שנקרא, בואו להציל את דוגרי, קמפיין חדש. תעזרו לנו למצוא ספונסר. תעזרו לנו לחשוב על רעיונות שהם לא ספונסר גם. כל דבר, כל הצעה שיכולה להיות. כן. ובואו נראה משם. שקשורה לפודקאסט לי ולעיר, כן? כן, לא להיות חשפניות או משהו. כי זה לא רלוונטי. לגמרי. לראיין חשפנית לשעבר זה משהו מעניין. כן, מישהו כבר הציע לנו משהו כזה. לא חשפנית. הציע לנו לראיין זונה. כן? כן. אתה האורח שהיה פה... כן. אמר שאולי מכיר איזה מישהי. כן. יכול להיות מעניין. נראה. נביא את הבירות? יאללה, נביא את הבירות. וואי, להיום לא הכנתי לכם מתכון, חברים. זרוק מתכון לביצה קשה אפילו. ביצה קשה שומרת כבר, עשיתי פעם שעברה. חבר'ה, יודעים מה? האמת שלאחרונה מישהו שאל אותי לגבי לעשות רוטב חריף, איך לעשות רוטב חריף, כי דיברתי, הוא ראה את המתכון שלי לגבי, כשדיברתי על הרטבים. אז בואו נביא לכם את העיקרון של התססה, שעם זה אתם יכולים לעשות סאורקראוט, קימצ'י, רטבים חריפים, וזה הכל. אתם לוקחים ירק, פרי, כל דבר. אתם יכולים לקלף אותו, לא לקלף אותו מה שבא לכם, לחתוך אותו, לטחון אותו, לשים אותו בצנצנת. כמות החומרים, פרי, ירק ומים, אתם לוקחים 2% של זה, שמים מלח, אם בא לכם תבלינים, שימו את זה בצנצנת, שכחו מזה, פתחו את זה פעם ביום כדי שזה יוציא גרפסים, וזהו. אז אם בא לכם רוטב חריף, קחו פילים חריפים, שימו בצנצנת טחונים עם מלח, שימו שום אם בא לכם ובצל, זה הולך מצוין. אם בא לכם סאורקראוט, תחתכו אותו, את הכרוב דק, שימו בצנצנת עם מלח, וזהו חברים, אתם יכולים עכשיו עם זה להציס הכל. כל מה שבא לכם. בא לכם לרבב את זה עם הדברים, שימו. כן. יריק נזכר. וזה היה המתכון של יוד. המתכון של יוד. הנה תראו, זה בא. המתכון של יוד. היום אני ואתה עם בירות שונות. לא. לא? לא, אל תשגר. לי יש פורסט פייר. בירה משנת עם שטה. לי יש סה. מה זה סחה? סח. סח סנסט. בוא נראה מה. יש לך גם בעברית, לא? בירת לימון פרסי. מה היה לך? לי יש בירה מעושנת עם שטה. הבירה עם פיל וחריף. עושים, יון. בוא נעשה חצי-חצי, נסיים, ואז נעשה חצי-חצי. אז רגע, אני... אתה רוצה שנשטף את הכוסות בין לבין או משהו, שיהיה טהור, או שפשוט נמזוג וזהו? בוא נפתח את שלי, נעשה חצי-חצי. תוך כדי הפרק, נפתח את הבא, נעשה חצי-חצי. או כבר פתחת את זה. זה פתוח. אז בוא נעשה את שלך חצי-חצי, תמזוג ואז תביא לי. ואת זה נשתה פעם הבאה? לא, פשוט באמצע הפרק. יש לך, אני עושה לך אנדורסמנט בלינקדין, פעולה תחת לחץ. זה איזה צבע, מה זה שקוף. חוץ מזה, וואי, יש לי עדכון הזיה. חבר'ה, בירה של נומדס. כן? לא אמרנו את זה, חשוב. בירה של נומדס, יונה, האיש והאגדה. הבירה שלנו, לא קרה, יש פה תיאור? לא, אין פה תיאור. בירה טריה לא מפוסטרת. שוב עם הטריה הזה. מומלץ לכם, הבירה שלנו הולכת מעולה עם חורשת סבזי ופיצה. תגיד לי מה זה, חורשת? חורשת? איפה זה? זה מאכל, חורשת סבזי. נראה לי זה משהו מהמדינות... אחי, זה הסכלה. מה אכפת לי? מדינות המערב וזה. כן, ופיצה. פיצה אני מכיר. חיים אין.
לחיי שיחת דוגרי שעשינו עכשיו, כן. ואנחנו אוהבים אתכם, חבר'ה, אוהבים אתכם. לימון פרסי. לא יודע מה זה אומר שהוא פרסי, אני מרגיש את הלימון. כן, אבל זה לא מרגיש מאוד לימוני ליים ספרייט כזה, זה מרגיש מאוד מעודן, בתכלס. הטעם נעלם בשנייה. כן. זה ממש בשלוק, אין איזה אפטר טייסט של הדרי או משהו. לא. כן. זה טעים. אני יכול להבין למה שותים את זה עם פיצה, כי זה כאילו לא משתלט. זה כאילו בא יחד עם הפיצה. חורש סבזי, אני לא יודע, לא אכלתי, אז אני לא יודע להגיד. גם, אתה יודע, כשמבשלים, תמיד אומרים שצריך לאזן דברים שומניים עם משהו חמוץ. אז שאתה אוכל פיצה, עם כל הגבינה וכל הזה וכל כאלה, משהו חמוץ, קצת cleansing the palate. אהבתי. כן. יון, חברים. עוד משהו? עדכונים, משהו, כלשהו? לא, יש את העדכונים, נעשה את זה בפרק, זה עדכונים מעניינים לפרק. יאללה, מגניב. תורך היום. תורי? כן. וחבר'ה, מה אתם חושבים על התאורה החדשה? אוהבים? לא אוהבים? אני מבריק? לא משהו מיוחד, מינימלי. קצת חם, אין מה לעשות, גם עכשיו יש לנו פנס מעל הראש. כן. זוכר כשאמרתי לך שכשרצית את הפנס ממש מעל הראש, אמרתי לך, תקשיב, זה יעשה ניצוץ על הקרקפת. אז דעתי כאילו צריך יותר מהצד. צריך לשים את זה כוורת. כי צריך שכל מיני רעיונות, אני אגיד לך אחרי זה. זורם איתך במה שתגיד, יון. דוגרי!